אז כמה שווה לכם להצטרף לוויינט פלוס? בואו נעשה חישוב. להכיר את האיש שלא חסר לו כלום. פלוס, האנשים שיש להם הכל. פלוס, לגלות עולמות בטבע שבחוץ. פלוס, לחשוף כמה שקרים על הטבע שבפנים. בקיצור, כמה שווה לכם להעמיק? נראה אתכם מצליחים להפסיק. וויינט פלוס חוגג שנתיים ואתם נהנים מהטבה מדהימה פלוס. חודשיים מתנה לנרשמים חדשים. וויינט פלוס, כל מה ששווה לדעת.